הוא רוצה לשתות. הוא בא לשתות את הדלק מסכן, הוא צמא. יש לך, צריך לתת לו מים. אבל לא, הוא לא כזה צמא. מאיפה הוא ברח? מאיפה הוא בא? לא יודע, אחי, לפני שבוע. בואי הנה, דבר כזה רק יש בדרום, מה פתאום, מאיפה הוא בא? תראה איך הוא צמא. וואלה, זה קטע. מהנגד, לפני שבוע. מה? משאית. נו. משאית. צריך לקחת אותם לנגד. איזה קטע. כמה זה אטרקציה, צלמו. תחנת דלק. במורן. בואי הנה. הוא שותה. גמל קטן. לא, הוא גמל קטן. הוא קטן.